בכל בוקר, כשאדם מתעורר, המילה הראשונה שלו היא תודה. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. וצריכים לדעת שההודיה היא לא רשות, אלא חובה, כמובן בכמה מקומות בתפילה, מתוך ספרו של הרב שלום ארוש, ושהרב בתודה. שלום כבוד הרב. שלום וברכה דוד היקר. שמחה גדולה לפגוש בך. שאתה בא שמו. אתה יודע אצלי, מתחילים מה? מה מתחילים? בדיחה. איזה טיפש. צועק לאמא שלו, אמא, תביא לי שמפו אחר. שואלת אותו, אמא שלו, למה? מה רב השמפו שיש במקלחת? אומר, אני כבר נטפתי את הראש וכתוב שהשמפו הזה לשיער יבש. הרב מדבר על חובת ההודיה. זה לא עניין תרבותי? מה זה חובה להודות? אז קודם כל, באמת, רואים שילד אומר תודה, יש אומרים, זה ילד מהונח, ככה אומרים. אז אתה נותן לי ילד משהו, אומר לך תודה, תשאר אתה אומר שהוא ילד מהונח. נכון. נכון. ודאי שהשכל הישר, השכל הישר, התרבותי, מחייב את האדם להגיד תודה. מחייב, מה זאת אומרת? נתתי לך משהו, תגיד תודה. מה? זה ברור. אבל רואים בכמה מימרות שאנחנו אומרים אותם כל יום. כן, אנחנו אומרים בנשמת כל חי, חובת כל היצורים, לא אומר פניך, ממש, ממש אנחנו אומרים את זה בכמה, כל יום. למה? כי באמת זה חובה לבן אדם. זה חובה שהיא זכות. זה אומר תודה, זה מסע אומנם, הוא צריך להבין שזה חובה. מה זאת אומרת? עכשיו, אתה עכשיו עושה איתי איזה חסד, מה, אני לא אגיד לך תודה? אבל מדוע השם צריך את התודה שלנו? או! הוא אדיר ונאור ונשגב, והוא צריך את התודה שלי. מורה העולם לא צריך שום דבר מהברואים שלו. לא רק את התודה, גם לא את המצוות וגם את התורה. זאת אומרת, מה? זה לא... כל מה שמורה העולם עשה, זה עשה בשביל הברואים, לא עשה בשביל עצמו. כן. מלכתחילה, קודם כל, להבין. זה לא... כל העולם... בלה אותנו, מה, בלה אותנו בשבילו? בלה אותנו בשבילנו, שליטיב לנו. רצה שהנשמה יתקבל שכר על די שהיא תעבוד. לא תהנה, מושג בחזל, מנהמה דקיסופה, לחם בושה. משהו, אתה לא תעשה כלום, ניתן לך הכל, כל עוד מה לאכול, לשתות, ניתן לך הכל. אתה תגיד שעצמך, לא יפה, לא תגיש טוב, לא תהנה, אתה לא תהנה. כתום, אתה לא עשית כלום. לא עמלת למען זה. בדיוק, מה שאתה עמל, אז כל הבריאה שלה, כולה מתחילה ועד הסוף, היא בשבילנו. גם אמירת התודה היא בשבילנו? בדיוק. גם זה שאדם אומר תודה, שמחנכים אותו להיות במקום הנכון. כי למה אדם לא אומר תודה? חושב שהכל מגיע לו, כולם חייבים לו, שהוא לא עושה אלוהים. זה מובן מאליו. הכל מובן מאליו. אז חושב שהוא... אני אומר תודה על כל דבר, תודה לך כשברוך על הספה שאני יושב עליה, תודה לך על החשמל, תודה לך על המים, אני אומר תודה על כל דבר. כשאני לובש בגד, אני אומר תודה על הבגד שאני לובש. אני לא... השם זיכרתי לחנך את עצמי, שאני לא אבין ששום דבר מובן מאליו. אני עולה על אוטו, תודה לך כשברוך על המכונית. אותה מכונית, הגענו, עכשיו ירדנו, חוזרים עוד פעם. אז זה אומר עוד פעם תודה, אז שואל אותי הנהג, אבל מה אתה קודם תודה? קודם אמרתי תודה, ועכשיו עוד פעם כשברוך נותן לי ליהנות מה... כשאדם חי, שהכל שייך לבורא העולם, ובורא העולם נותן לך להשתמש, כשבן אדם נותן לך להשתמש, אתה אומר לו תודה. נכון, כשבורא העולם אתה לא אומר. לא, אז מה? נכון. הנחתי את עצמי להגיד תודה על כל דבר, גם כמובן לבן אדם, אם הבן שלי יביא לי כוס מים, תודה בני היקר. אתה אומר תודה, איך זה משפיע עליך באופן ישיר? תודה על כל דבר, תודה שהכנת לי, תודה שעשית לי, תודה שחיבסת לי. והתודה הזאת היא משפיעה עליך באופן ישיר, יש לה השפעה על ה... כשאדם אומר תודה, נהיה לו גן עדן בעולם הזה. לא מגזים. כי כתוב בזוהר הקדוש, שהתרוג העיקרי שיש על האדם, למה אתה לא אומר תודה? דבר ראשון שהקטרוג, למה אתה לא אומר תודה? למה אתה...
חי בכזה כפיות טובה. אין לך דבר שנוא בעולם כמו הכפיות טובה. אין לך. ותדע לך שהגמרא הקדושה אומרת שאדם שהוא כפוי טובה, אז אסור בכלל לעשות לו טובות. התודה היא בעצם ברובד של הנשמה שלנו, היא פועלת ברבדים העמוקים שבתוכנו? התודה זה דבר אמית, זה דבר פנימי של הבן אדם, פנימי של הבן אדם, אדם שהוא באמת יש לו איזשהו דרגה רוחנית הכי נמוכה, הוא כבר, זה הלק מהבן אדם, מה זאת אומרת? זה הלק מהבן אדם. אתה יודע לך, האדם אומר תודה, זה נותן לו שמחה. תראה, אתה בן אדם, אתה זמר, ברוך השם. אתה שר. אתה שר להשם. כן, דוד המלך שר הרבה שירים להשם. אתה שר להשם, קוראים לך דוד, אשריך. זה לא סתם, יש בזה, ודאי שיש בזה איזשהו השתלשות בשלושים. אז תדע לך, אתה שר לבורא העולם, ואתה מרגיש תענוג מזה, אתה מרגיש שמחה מזה. נכון. השמחה גדולה ממלאת אותי, נכון? בטח, השמחה ממלאת אותך. כשאדם אומר תודה, והוא חי בנקודת האמת הזאת, שברוך השם, הוא יודע, בורא העולם, אז הוא חי את המציאות שבורא העולם מיטיב איתו. כשאדם לא אומר תודה, הוא חי את המציאות שכאילו בורא העולם לא מיטיב איתו. כאילו שהתודה היא גם סוג של קוד כזה, שפועל כל פעם כשאנחנו אומרים, פועל עלינו, פועל על נשמתנו, התודה מפעיל אותנו בצורה כזו של, כאילו זה שם קוד למשהו של חיים אמיתיים, נכונים. נכון. שאדם, כשהוא אומר תודה, אז הוא כל מה רואה, הנה השם איתי ביתי, הנה השם איתי ביתי, הנה השם... אתה יודע מה, הגיע אליי איזשהו זמר. והוא שאל אותי, יש לו אלבום חדש מאוד מיוחד. הוא אומר, זה לא הולך כמו שהאלבומים הקודמים. אמרתי לו, תדע לך, אתה צריך להגיד תודה. אז זה שלא הולך. מסתכל, להגיד תודה שלא הולך לי? אמרתי לו, כן. למה? כי זה שלא הולך לך, אז היא עכשיו יעורר אותך להבין משהו שלא הבנת. מה לא הבנתי? לא הבנת שההצלחה שהייתה לך, היא לא מובדת מאליו. היא לא מובדת מאליו, וזה היה מבורא העולם. אולי אמרת תודה, אבל לא מספיק. לא יודע, אמרתי, לא, אני לא נכנס לה. יכול להיות, כן, אמרת תודה לבורא העולם. אולי בכלל חשבת שזה מובן מאליו, והנה, אתה מוצלח. עכשיו בורא העולם אומר לך, בוא, אתה יודע מה, דווקא באלבום הכי טוב שלך, אני אעצור לך את זה. שתבין שכשהייתה הצלחה, זה ממני, וכשאין הצלחה, זה ממני. תגיד תודה על מה שאמרתי לו, תגיד תודה טוב, עכשיו הולך תעשה איזשהו ככה תשב עם בורא העולם, אמרתי לו. קוראים לזה התבודדות, תהיה עם השם. תדבר, בורא העולם, אני מודה לך, הצלחת אותי באלבום הזה, והצלחת אותי באלבום הזה. תודה לך. ולא אמרתי לך תודה. אני מבקש ממך סליחה על מה זה שלא אמרתי לך תודה. וגם לא הבנתי שההצלחה זה מתנה ממך. אני מודה לך. וגם אתה רוצה שאני אתפלל, שהפעם ההצלחה תבוא מתוך תפילה. אבא שבשמיים, תעזור לי שהאלבום הזה יצליח. התודה צריכה לבוא, התודה לקדוש ברוך הוא צריכה לבוא גם עם תודה לאנשים, לבן אדם לחברו, או שהתודה לקדוש ברוך הוא מספיקה בזכות עצמה? לא נכון. חז"ל אמרו, כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של מקום. זאת אומרת, למשל, נתת לי עכשיו קוסטר. בוא נגיד עכשיו דוגמה. פשוטה, נתת לי עכשיו קוסטר. אני צריך להגיד לך תודה, תודה. דוד היקר שתת לי קוסטי, ואני אומר לקדוש ברוך הוא, תודה לך שתת לי קוסטי. התודה צריכה להיות כפולה תמיד. כשקיבלתי דבר ישירות מבורא העולם, אז יש לי תודה רק לבורא העולם. אבל כשקיבלתי דבר דרך בני אדם, אני חייב להכיר קודם כל תודה לבן אדם לפני הקדוש ברוך הוא. כשאני יושב לאכול, אני קודם אומר לאשתי תודה, או לילד, או כל מי שנתן לי או עזר לי, ואחר כך אני אומר קודש ברוך הוא תודה רבה. למה? למה בורא העולם רוצה שנגיד תודה לבן אדם לפני שאומרים לו תודה? כי זה, כמו שאומרים, צריך להיות מתבקש, זה מתבקש. אני אותך רואה מול העיניים, שאתה נותן לי, אז קודם כל אני אומר לך תודה. אם אני, אתה שמול העיניים שלי, אני כופר בטובה שלך, ואני לא אומר, כאילו, חושב שמה, מה, אתה חייב לי, או שמובן מאליו, אתה אוהבת שלי, או משהו, לא יודע מה שאני חושב. אז כבר אני פה חי בשקר. לכן חזרנו כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של מקום. יש לה תודה רבדים, זאת אומרת, יש במקרה קיצון, לדוגמה, את ברכת הגומר, כשאדם רוצה להודות באמת על נס שנעשה לו.
ויש את התודעה היומיומית. יש באמצע עוד כל מיני סוגים של תודות שצריך לשים לב אליהם? ברור. תראה, שאדם היה בצרה, כן, ארבעה חייבים להודות. יש מי שעבר את הים, הולכי מדבריות, חולה שנתרפא ואסיר שיצא בית הסוהר. ארבעה, כן? חייבים להודות. וזה שתבות, כתוב, בכל החיים יודעו לך סלע. סלע זה די הפסק. החיים זה שתבות של כל הדברים שאמרנו עכשיו. כן, אז ארבעה, אז אדם היה לו צרה, יצא מהצרה, מודל השם. ודאי, זה סוג של, זה ברכת הגומל. שאדם, איזה, היה לו איזשהו דבר, אפילו עבר, נסע נסיעה ארוכה. כן. זה סכנה, כל נסיעה ונסיעה. ויצא מהסכנה, היה בסכנה, ויצא מהסכנה, אז הוא מודל השם, היה חולה, מתרפא, מודל השם. זה סוג של ההודעה, שהרי שאדם נעשה לו משהו. יש את ההודעה שאמרנו, שאדם אומר טוב, תודה, כל דבר טוב שקורה איתו. שזה העניין שלא לקבל שום דבר כמובן, מאליו, שאני כל הזמן צריך להיות בהכרה. אף אחד לא חייב לי, ואף אחד לא מגיע לי שום דבר. כל מה שקורה לי הוא דבר ניסי ונפלא, ואני צריך להודות על כך. וזה תודה שייכת למצוות עשה, זאת אומרת, זו חובה? מתי? עכשיו, יש קורבן תודה, הרי. כשהיה בית המקדש קיים, שיבא לי בקרוב, היה קורבן תודה. שאדם היה מביא תודה. עכשיו, יש תודה שהשם זיכה אותי לכתוב בספר בשעה בתודה, שאדם מודה גם על הרע. זה את הסחרבים. זה דבר מדהים. זה מדהים. אדם חולה אומר תודה שאני חולה. אדם אין לו זיווג אומר תודה שאין לי זיווג. אדם שאין לו פנסה אומר תודה שלי פנסה. וואו. אז זה צריך להבין את זה. זה הדרגה של תודה, של תודה, וזה הופך, אדם רואה ישועות. אתמול כשיצאתי לכיוון השיעור שלי בישיבה, רץ אליי איזה אברך עם התינוק, נראה בן חודש, נראה לי משהו כזה. הוא מתברך את התינוק ולכתי, אומר, כבוד הרב, אני מעכב אותך מולם לשיעור, אבל אני חייב להגיד לך, לספר לך משהו שקרה לי בגלל ששמעתי לשיעור שלך. מה? הוא אומר, יש לו איזה בעיה רפואית, שהרופאים אמרו לו שהוא לא יכול להביא ילדים. אז הוא אמר, תראי, אנחנו למדנו משלום ארוש, שמשהו לא טוב, להגיד תודה על זה. הם הודו כל יום חצי שעה, תוך שבועיים נקדטו. אני עולה במדרגות של הישיבה, אחד צועק לי, בוד הרב, אני חייב לספר לך נס. איזה סיפור. הוא אומר, באתי לשיעור שלך, ואתה אמרת, צריך להגיד תודה שאין לנו ילדים. אנחנו 7 שנים נשואים, אין לנו ילדים. באתי לאשתי, אמרת, הרב אמר, צריך להגיד תודה שאין לנו ילדים. מה תודה? אני רק בוכה. ואני אגיד תודה, אני רק בוכה, אני רק מייללת, אני עוד אגיד תודה. אמר לה, אבל תראי, בואי תבואי איתי שבוע הבא לשיעור. היה איזו תקופה שאמרתי כל יום, בזמן שכתבתי את הספר, כל שבוע אמרתי שיעור על תודה, איזו תקופה. וככה נכתב הספר. כן. אז באמת היא באה והיא שמעה את כל השיעור שאני מסביר, למה צריך להגיד תודה שאדם, משהו לא הולך לו. צריך כוחות נשא. תכף נסביר לך, תכף נסביר את הפנימיות של זה, תכף תראה. והיא עשתה בתמימות, כאלה סיפורים, אחד מספר לי שהוא אמר תודה, שאין לו זיווג, מיד מצא את הזיווג, סיפורים, אני שמעתי סיפורים באלפים רבבות, חסדי השמות, אני שומע הרבה סיפורים. מה? אז מה באמת, שאל אותי, מה זאת אומרת, אדם אומר תודה שאין לי זיווג? לא, אני אומר שצריך גם כוח נפשי מאוד מאוד חזק, כשיש לך חיסרון כל כך גדול לבוא ולהודות עליו. או, עכשיו נסביר את הפנימיות של זה. למה באמת זה פועל ישועות? למה שאדם אומר תודה, זה פועל ישועות? למה? למה? כי יש מידת הדין, מידת הרחמים. כן? אדם יש לו בעיה, שזה מה שמידת הדין, על פי דין, מגיע לו כך וכך. כשהוא מתגבר באמונה שלו, להאמין. האמונה אומרת שכל מה שהשם עושה, לטובה עושה. בלשון הגמרא, כל מן דוד רחמנא לטב עביד. זאת אומרת, כל מה שהשם עושה, כל. אז אם אין לך זיווג, זה טוב, זה טוב לך. נסביר תכף, תכף. אני מרגיש שאתה עושה שאול כל דבר, אז אני אסביר. כן. אז אדם, אין לו ילדים, זה כל מה שהשם עושה לטובה עושה. אין. הגמרא לא אמרה כמעט הכל. היא אמרה כל. כן. וכתוב בשולחן ערוך, שאדם צריך להגיד על כל דבר, תודה. גם אם זה רק מהשפה לחוץ? או, אם זה מהשפה לחוץ,
זה גם טוב. אה, זה גם טוב? אבל זה בשביל שעולה את הפנימיות. אבל אדם צריך להגיד את זה מהלב שלו. אדם צריך לשבת עם עצמו, להגיד. הרי בוא לעולם, כל מה שאתה עושה לי טובה עושה. ואם אתה עושה לי את הדבר הזה, בדל טובתי אני אצחית. אמנם בעולם הזה נראה לי לא טוב. אבל לגבי התכלית, זה בדל לטובתי. אז בוא, אני קודם כל, לפני שאני אתחיל להבין, אני אקבל את האמונה כפשוטה. זה לטובה, אז בוא נגיד לך תודה. אני אומר תמיד לבן אדם. מה נפשך? אם אתה מאמין שזה לטובה, אז תגיד תודה. כן. אם אתה לא יכול להגיד תודה, סימן שאתה לא מאמין שזה לטובה. אז האמונה שלך חלשה. אז זה גם עוד שיבה להגיד למישהו שאומר, עכשיו, אדם להגיד לי, ממש לא טוב לי. איך אני אגיד תודה אם לא טוב לי? אז כלומר, אתה לא מספיק באמונה. או, עכשיו תקשיב טוב. למה זה עושה ישועות? למה? למה זה כשאדם אומר תודה שאין לי ילדים, יהיה לו ילדים? למה? למה? כי אמרנו שיש דין ויש רחמים. על פי הדין לא מגיע לו ילדים למשל. לא מגיע לו זיווג. כשהוא עכשיו, הבן אדם, הוא זוכה להגיע לאמונה שאין דין, שהכל רחמים. כשהוא אומר תודה, שפרושו הכל לטובה, שמעשה פרושו הכל רחמים. אז מעשה הוא מבטל את מידת הדין ועל עצמו. מבטל אותה, וואי וואי, הבנתי. לכן השם מתנהג איתו ברחמים. ועל פי הרחמים מגיע לו. על פי דין לא מגיע לו. הוא מבטל לך בדין, כמו להאיר רק את המידה הזו, הוא מאיר רק את מידת הרחמים, כל הזמן, היא קיימת. בדיוק, אדם אומר, כשאדם אומר שזה לטובה, תודה לך שאתה עושה לי את הדבר הזה, פרושו זה רחמים. נכון. אז אם זה רחמים, אז עכשיו שמתנהג איתו מידת הרחמים. על פי הרחמים יכול לתת לו ילדים. זאת אומרת, גם זה תלוי בנו. הכל בעצם למעשה תלוי בנו, בהתנהגות שלנו. כל מה שנקבל בעולם הזה, כל מה שנקבל בעולם הבא, תלוי בנו ואך ורק בנו. תדע לך, דוד היקר, יש פה את הספר של הרבי תודה. אני מוכן להבטיח לך ולכל מי ששומע אותי, שאדם יגיד כל יום, ילמד כל יום דף, דף זה לוקח 5 דקות, ילך גן עדן. בוא אני אספר לך, יום שבת, סיפור של יום שבת. אני חוזר מהישיבה, רץ אחריי רב מירושלים, קוראים לו רב גודלבסקי. רב מאוד חשוב. אומר לי, כבוד הרב, אני חייב לספר לך, לחזק אותך. כל הזמן מספרים לי ניסים, לחזק אותך. טוב, תספר. אומר, יש לו חבר שהוא גר באנגליה. וכמובן שלח לו את הספרים שלי. והחבר הזה שגר באנגליה, יש לו חבר שגר בארצות הברית. החבר שגר בארצות הברית התקשר אליו, להוא שגר באנגליה, אמר לו, יש שם באנגליה איזה קבר של צדיק, אני לא זוכר את השם שלו, שאם באים לשם ומקבלים קבלה ומבקשים בקשה, תמיד קורה הבקשה, תמיד פועלת הבקשה, אבל צריכים לקבל קודם כל קבלה. ההוא מאמריקה מתקשר להוא מאנגליה, אמר, תלך בשבילי לקבר של הצדיק, ותבקש בשבילי, אני צריך כך וכך איזה ישועה. אמר לו, אתה יודע שצריכים לקבל קבלה. לפני שאני אבקש לך, אמר לו, איזה קבלה אני אקבל? אמר לו, תקבל לעצמך ללמוד כל יום דף בשערה בתודה. אמר לו, מקבל? לך תבקש בשבילי את הישועה. הלך עוד שעים, הוא מתקשר מארצות הברית, הוא אומר, תדע לך. זה לא משנה, גם אם הייתי פועל את הישועה או לא פועל את הישועה. אבל חודשיים שאני לומד כל יום דף בשערה בתודה, עשו לי חיים של גן עדן. אפרופו הספר שלך באמת, כדי שנבין יותר טוב, כתבת בספרך, שאסור כשאנחנו מודים שתהיה פנייה זרה. אולי נסביר לצופים, פנייה זרה, כשמודים, פנייה זרה בתודה, מה הכוונה? תראה, שאדם, פנייה זרה פרושו שאדם, הוא יודע שאם הוא יגיד תודה, הוא יקבל ישועה. הוא לא בא, מה שאני יודע, אם אני... שיש אינטרס. אינטרס. אני בא עכשיו, יודע, אדם, אם אני אגיד לך תודה, תגיד, מה, אמרת תודה? אני אתן לך, כמו שאני אומר תמיד, משל, אחד מביא לך כוס תה, אתה מביא למישהו כוס תה, והוא אומר לך, איפה העוגה? מתעורר לך הרצון לשפוך עליו את התה. תגיד כל תודה על התה. ואם תגיד תודה על תה, בלי לבקש, אני כבר יש לי רצון לתת לך כבר את העוגה. אבל אם האדם יודע, שאם הוא יגיד, הוא יודע, הרי אמרנו, באחד מהשיעורים אמרנו שהאדם הוא אינטרסנט, נכון? אז אם הוא יודע, הוא לא יגיד, הוא לא יהיה חצוף, הוא לא יגיד איפה העוגה, אבל במחשבתו הוא יודע, שעכשיו אני אומר לו תודה, כדי שהוא יביא לי בעצם את העוגה. יפה. האם זה לא נחשב עכשיו הזרה? זה מחשב הזרה. זה תודה לא לשמה. כן, תודה עם אינטרס. אינטרס, והיא לא פועלת. השם ברוך הוא יודע, כשברוך הוא בוחן כליות בלב, תגיד תודה בשביל לקבל ישועות, לא תקבל ישועות. כי אתה שקר, אתה משקר, אתה אומר, למעשה, יש שקר, שקר זה לא דווקא, לפעמים האדם אומר אפילו מילה של אמת והיא שקר, כי הוא אומר אותה בשקר. הוא אומר אותה בשקר. בורא עולם בוחק לעיות בלב, הוא יודע שאתה לא מאמין שזה לטובה ולא מאמין שהשם עושה אותך רק לטובה
ואתה לא מאמין שהכל זה רחמים והכל לטובה. אתה סתם רוצה עכשיו, שמעת שיעור, שאם תגיד תודה, יהיה לך טוב, אז הוא אומר טוב. אז צריך לפני ההודעה אולי לעבור עוד תהליך. קודם כל, לפני שאתה אומר תודה, צריך לעבור תהליך פנימי אישי של מה שנקרא אינטגריטי, יושרה. הקדמת אותי יפה. שאדם, למשל, יש לו בעיה, באים אליי אנשים, אומרים, איך אני אגיד תודה? מה אתה רוצה? יש לי צרות, יש לי זה. איך אני אגיד תודה? אני אומר, תשמע, אתה אדם מאמין, נכון? מאמין. כתוב שכל מה שהשם עושה לטובה עושה, נכון? שב עם עצמך. עכשיו, יש נקוד, יש דבר חשוב שלא הסברנו מה הטובה. מה הטובה, כן? למשל, מה הטובה שאדם אין לו ילדים? מה הטובה שאין לו זיווג? מה הטובה שהוא חולה? מה הטובה? אתה מבין? מה הטובה שיש לו איזה צדה כלשהי? מה הטובה? תודה, אתה אומר שהכל לטובה. על פי האמונה הכל לטובה. אבל מה הטובה שיש בזה? הטובה, שאם תתבונן, זה עורר אותך, הסתירה הזאת שקיבלת, העיכוב שיש לך, הבעיה שיש לך, הצעה שיש לך, אם תתבונן על זה, באמונה שזה לטובה, ותחפש מה הטובה, פשוט מה השם בא לעורר אותך, אתה תתעורר, ואתה תזכה לתקן את החיים שלך, וזו טובה גדולה. תראה אחר, אני באיזשהו, אני יכול לספר איזשהו דבר שאני יכול לספר. כן. היה לי איזו תקופה בחיים ש... היה לי חובות גדולים, חובות בכסף, גדולים מאוד, ענקיים. מה עשיתי? עשיתי כל יום חשבון נפש והתבודדות, כמו שאומרים. מה עשיתי בהתבודדות? קודם כל, הייתי אומר, תודה לך השם שאני בעל חוב. מי ששומע אותי היום את זה, לאדם הזה, מה הוא אומר? תודה לך השם. ושואל, ושמח. למה? כי בא שכשנהייתי בעל חוב, הבנתי שהשם בא לעורר אותי משהו. הרי אין איסורים, אין איסורים ללא עוון. ואם אני בעל חוב, סימן שיש לי פה איזה עוון לתקן. ושחיפשתי מה אני עליה לתקן, וראיתי כמה דברים שאני צריך לתקן אותם. כמה שמחתי על זה שהייתי בעל חוב. זאת גם זכות שהצלחת לראות. הרבה מאוד אנשים, קשה להם להבין מה הטעות. כי הם לא רוצים, פעילה מכבודך. מישהו בדיוק שאל אותי, ממש שאל אותי, מה, השם שומע על מה שאתה... השם שומע, מה השם עונה לך? השם עונה לכולם, כשתרצה יענה לך. הקדוש ברוך הוא שומע, וכשאתה מדבר איתו הוא שומע אותך, והוא גם יענה לך, לא רק לי הוא עונה, גם לך הוא יענה. רק כשתרצה, באמת, באמת. הוא אדם רוצה, אנשים היום רוצים הכל, הכל כן. היום מהר. אינסטנט, מהיר. היום הכל בדיוק, אז הוא רוצה גם ש... אם תרצה ותתעקש, הוא יענה לך, ויענה לך מה אתה צריך לתקן, תאר לך מה הטובה. אני אומר לך, עכשיו, אתה יודע מה? השם זיכה אותי לכתוב אחד הספרים, קוראים לו בגן העושר. איך נכתב הספר הזה? זכיתי לקרוא אותו. עקב זה שאני הייתי בעל חוב, ועשיתי התבודדות, וביקשתי בקדוש ברוך הוא שיראה לי מהו העוון שבגללו נהייתי בעל חוב. מזה כתבתי את הספר בגן העושר, ולא רק בגן העושר, אלא כל הספרים שלי. אז תגידי, לא היה... תגידי, עכשיו אם שאל מישהו, היית מוכן איזו תקופה להיות ברחוב, ואחר כך תכתוב 12 ספרים, מה אתה אומר? מה היה אומר? ברור שכן. זאת אומרת, כשאדם מחפש מה הטובה, נכון, באמונה בהתחלה, אני מאמין שזה לטובה. לא מבין. לא מבין. כן. אתה יודע שאני שר שיר. לא מבין כלום. לא מבין כלום. רק מאמין, רק מאמין שהכל לטובה. ככה נשאר. זאת אומרת, אני לא מבין. כן. לא, בהתחלה אני לא מבין. זה הדרגה הראשונה, אני מאמין, מאמין שהכל לטובה, אומר תודה. אחר כך אני לא נשאר שמה, אני מחפש מה הטובה. מה השם בא לעורר אותי. וכשאני מוצא, כשאדם מוצא מה שהשם בא לעורר אותו, ועושה תשובה, מתקן את החיים שלו, הוא אומר, ואחרי המעשה, תודה לך, כשברוך הוא, טוב מאוד שעשית לי את הבעיה. שבזכותה התעוררתי, בזכותה התקרבתי, בזכותה תיקנתי את החיים שלי. לכן, זה לא נשאר... אולי שערב, דרך אגב, שערב בתודה, אומרים ששערי דמעה לא ננעלו, שערב, יש שערי תודה, יש דבר כזה? כתוב בזוהר הקדוש, דבר יותר נפלא. בדמעה יש שערים, בתודה אין בכלל שערים. נפתחים כל השערים. אתה יודע, כשאדם הוא מתבכיין, אדם הוא שואל אותו, מה שלומך? הוא אומר... בקיצור מתבכיין,
אז השם ברוך הוא אומר, מה, אתה לא טוב לך? אני אראה לך, אני אתן לך להרגיש באמת מה זה לא טוב. זאת אומרת, זה מעורר עליו כמידת הדין, ובאים לו צרות. כשאדם אומר, מה שלומך אומר, ברוך השם, אז בשמיים גם אומרים ברוך השם. כשאדם אומר תודה, אתה אומר תודה, יש לך צרות ואתה אומר תודה, בוא אני אתן לך דברים טובים שתגיד עליהם תודה. תדע לך. אתה מפעיל את המקום הזה, את המקום הזה של הטוב. אין, בוא לעולם, אין, יש, אין. בוא נגיד כל אבא בכל אמא, בוא נגיד כל אבא בכל אמא. איזה, כשהבן או הבת יבואו, רק בוכים, אבא, אמא, רק מתבכיינים, אפילו מה שעושים איתם, אף פעם לא אומרים תודה, ולא רק שלא אומרים תודה, עוד הם מתבכיינים. אפילו טובים. אז אבא ואמא, אין להם חשק בכלל לעשות עם הילד הזה. בכלל, אין להם כיף לעשות איתו טובות. אבל ילד שאומר כל דבר תודה, תודה אבא, תודה אמא, וגם שמשהו לא בסדר, אז הוא... אנחנו יהודים, המהות שלנו זה הודיה, נכון? כתבת בספרך שהודיה ביהודי מאותו שורש. כתבו על לאה אמנו שנולד לה את הבן הרבי שזה יהודה, אמרה פעם הודה את השם, אחרי קרא לו יהודה. זאת מהות היהדות, ההודיה? ההודיה. להודות, הן להודות על הטוב, והן להודות, אני מודה שעשיתי לא טוב. תמיד להיות בהודיה, לא להיות בשקר, לא להיות בשקר. להיות להודות על האמת. כשעשית לי טוב, אני אגיד לך תודה. כשעשיתי לא טוב, אני יודה. אני מודה, לא עשיתי טוב. ואני מודה לך, על השיעור המאלף הזה. תודה רבה לך, כבוד הרב. השתבח שמו. תודה רבה, השתבח שמו. אתה יודע מה אני עכשיו רוצה? טוב, מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שכל תכליתנו כעם היא ההודעה. ולכן אנו נקראים יהודים על שמו של יהודה, שכאשר ילדתו לאה אמרה, הפעם עודה את השם, ונמצא שכל מהותו היא, כל מהותו של היהודי, בשורשו היא, ההודעה. כי ההודעה לשם היא התכלית של בריאת האדם. כמובן ברמב"ן, שכל תכלית בריאת כל העולמות, היא בשביל שיכירו הברואים את בוראם ויודו לו. תודה רבה. תראה, הפעם אני רוצה לשיר. יש! יש! אמנם אני לא זמר, ובעול העולם לא חנן אותי בקול משהו, אבל גם מי ש... שירה היא שירה כולנו. שירה שייך לכל יהודי. בדיוק. זה הדבר, בשביל זה אמרתי שאני רוצה לשיר, שיר שמתאים לשיעור שדיברנו. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמחה עליון, טוב להודות לשם. טוב להודות לשם, ולזמר לשמחה עליון. להגיד בבוקר, בבוקר חסדך, באמונתך בלילות. להגיד בבוקר, בבוקר חסדך, באמונתך בלילות. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמחה עליון. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, מזמר לשמחה עליון. איי איי איי, גיד בבוקר בבוקר חסדך, באמונתך בלילות. להגיד בבוקר בבוקר.